חז"ל אומרים על הפסוק, היה ביום יהיה השם אחד ושמו אחד. אומרים חז"ל, היום לא ככה, אלא אומרים חז"ל, בעולמנו אנחנו רואים שני דברים, יש שתי ברכות. לפעמים אנחנו רואים את המשפט האלוקי, אנחנו צריכים לברר בעוד העין האמת, צריך להאמין שזה לטובתנו, אבל בכל זאת זה כואב. על בשורות טובות אנחנו רואים ברוך הטוב המטיב. לעתיד לבוא אומרים רק הטוב המטיב. אז יובן כל הצרות. גם הנושא הזה של ההסכם שעשו בווינה, איפה עשו את זה? לא פחות ולא יותר, אלא בכיכר תיאודור הרצל. הסכם עם איראן, שהיה לרעת העולם. הסכם של אובמה שעשה את זה ונתן אפשרות לאיראנים להשיג את הכסף שמנע התמוטטות שלהם. וזה סיכן את העולם. הנה, אנחנו רואים תוצאות מעניינות ביותר. כיוון שזה מסכן את העולם, אז הם ראו בישראל, בעל ברית, ישראל, בגלל האיראנים שהעיזו, רצו לסוריה, ישראל מפציצה אותם, איראן לא הגיבה עדיין, פוחדים באמריקה, מחכים שיחולף לשלטון שם, ולכן לא הגיבו כנראה. הכל פנים בעולם הערבי, הם רואים בזה עד כדי כך, שיש מקומות שהם רואים, הנה המשיח של היהודים מתגלה. היהודים מפציצים את איראן, איראן שותקת. לכן התחברו אלינו גם מפרציות ועוד מדינות שפוחדות מאיראן, מבינות את הכוח של עם ישראל. זה דבר נפלא מאוד. אני רוצה שמעז יצא מתוק. אבל זה דבר בפני עצמו. אבל רשותו של השלטון הדמוקרטי ראוי לתשומת לב. זה אנחנו עושה בשלטון הבא, להסביר. דברים שהיו, מה הסכנה הגדולה של השלטון הדמוקרטי, שהמשך של אובמה. אובמה טרח מאוד לחזק את הנשיא המתחסות שמתחרה לנשיאות, את ביידן עכשיו. הוא רואה באמת ממשיכו כי הוא דמוקרטי. על זה אנחנו צריכים להסביר יותר בהרחבה בשיעור הבא, בעזרת השם.